יש לי גם צמות זמניות וגם רסטות אמיתיות. והשאלה שאני הכי נשאלת הרבה, איך את חופפת? אז בואו נספר לכם. אז החוק הראשון זה על הבוקר, דבר ראשון. אני מרטיבה ממש ממש טוב גם את הצמות הזמניות שהן משיער סינתטי, גם את הרסטות שלי. שמה מעט שמפו, ממש מערבבת אותו בין הידיים, ועוברת לאט לאט בקרקפת בכל האזורים, ממש עושה עיסוי שוטפת, פי שלוש יותר זמן ופעמים מאשר שאני חופפת. אני מעבירה מצד לצד כדי שכל השמפו יצא, ואחר כך אני סוחטת בערך 10 פעמים כי יצא המון מים. לתת לזה זמן, לשחות טוב טוב, לשים מגבת על הראש וללכת איתה כ10 דקות. אחר כך אני כבר פנויה לכל השוקו בבוקר ולשתות אותו בנח. לרסטות ולרסטות הזמניות והעצמות הזמניות לוקח כ5 שעות להתייבש. לכן אני לא אוספת לקוקו, הן מתייבשות ויש להן ריח נהדר והתחושה בקרקפת מושלמת.